שלום, ברוכים הבאים ל-YHTL 350, ערוץ יוטיוב על טכנולוגיה בעברית. אז ככה, וואוי חזרה לישראל לפני פחות או יותר חודשיים, והם מצאו לעצמם יבואן רשמי חדש אחרי הסכסוך עם אלקטרה. אני קיבלתי את הגרסה המופחתת של הוואוי D20, יש את הפרו עם המצלמות מהטובות בשוק, את הגרסה הרגילה הזאת, גרסת הלייט, דגם ביניים. בואו נפתח את הקופסה. אז ככה, הנה הטלפון שניתן לראות. יש לו קורא טביעות אצבע מאחורה, שתי מצלמות, שתי עדשות מאחורה, מצלמה אחת מקדימה, שוליים יחסית דקים, לא כמו במכשירי דגל. יש את הסיכה לשליפת הסים, דרך אגב, המעבד שלו הוא קיירין 659, מעבד ביניים שווה לסנאפ דרגון 625. יש לנו פה מתן של טעינה מהירה עם חיבור USB-C, ויש גם אוזניות פשוטות בקופסה, כי לעומת הדגמים האחרים של ה-P20 יש לטלפון הזה שקע אוזניות. מאוד נחמד, מאוד יעיל. צפו לסקירה המלאה בחודש הקרוב.